משתמש רדיט כתב לפני כמה שנים את אחד מהתיאורים המלחיצים והמצמררים שהיו לו ברשת האפלה, או באנגלית, הדארק וויב. הוא מתאר את זה ככה: לאחר חצי שנה שאני גולש בדארק וויב וסתם מחפש דברים לקרוא או תמונות להסתכל עליהן, נתקלתי לגמרי במקרה בדף שנקרא מחשבות אקראיות מאנשים שונים. האתר עצמו נראה כמו האתר רדיט לכל דבר, והיו שם פשוט מסמכים שונים שנפתחו אחד אחרי השני. באחד מהפוסטים היו תמונות. כשלחצתי על התמונות, נגלו לעיניי מסמכים שנראו מסווגים, כאילו שהם חלק מאיזשהו ניסוי צבאי שעורכים פסיכיאטרים על חיילים בצבא. בכל שהתעמקתי יותר בפוסט הזה שנקרא Hello There, הגעתי ללינק אחר שגם לו קראו Hello Hello. הקטע היה שאותו הקובץ נוצר בדיוק דקה לפני שסיירתי בקבצים הצבאיים. כשלחצתי על הקובץ הזה נפתח אתר מסוים. באתר היה שעון שהראה את הזמן המדויק שהיה בשעה שלי, ובטקסט ליד היה כתוב בגדול We see you. תחזיקו חזק, כי היום אנחנו נכנסים למעמקים של האינטרנט האסור ולסיפורים המצמררים שאנשים חוו, ראו, שמעו וקראו מהאינטרנט העמוק, הדיפ והדארק וויב. רגע לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה להגיד לכם שהסרטונים שאני מכין כאן לוקחים לי זמן והשקעה, ואני יודע שאתם אוהבים אותם, כי אתם רוצים תוכן מקורי וטוב, נכון? אז אם במקרה אתם עדיין לא רשומים לערוץ, זה הזמן להירשם וגם לעקוב אחריי באינסטגרם. שם אני מודיע על לייבים שיהיו בטוויץ' בהמשך, כמובן גם יש לכם את כל הסטורי שלי שאתם יכולים לעקוב אחריי. בקיצור, אם אתם רוצים תוכן טוב ואני יודע שאתם רוצים, תירשמו ליוטיוב, לאינסטגרם ולטוויץ' שלי. אני רוצה קודם להסביר לכם מה זה הדארק וויב, כי אני מאמין שיש כאן כמה אנשים שאולי לא מכירים את העולם המוסתר הזה של האינטרנט. אז ככה, התיאור הכי נכון להסביר מה זה הדארק וויב זה על פי התמונה הזאת של האייסברג. למעלה בתמונה, בשפיץ, אנחנו רואים את החלק שכולנו נמצאים בו מרבית הזמן באינטרנט. זה החלק של הקצה. שם אתם גולשים ביוטיוב, צופים בסדרות, קוראים חדשות, גולשים בטיק טוק, באינסטגרם, שולחים, מקבלים אימיילים וכל הדברים האלה. קשה לי להסביר לכם את זה, אבל בעולם שאתם נמצאים בו, למעלה באייסברג, אתם נמצאים רק ב-20% מהאינטרנט. כי למטה, תחת לחלק הנורמלי של ההר, יש את המקום שיותר מוסתר. המקום הזה נקרא Deep Web, או הרשת העמוקה. ולאתרי האינטרנט שיש שם, אי אפשר להגיע עם דפדפן רגיל. זה אשכרה 80% מהאינטרנט. דפדפנים כמו כרום, פיירפוקס, מייקרוסופט וכולי לא יכולים לפתוח את האתרים שקיימים בדיפ וויב, כי מרביתם מוצפנים על ידי קודים מסוימים. הדיפ וויב אגב נראה בדיוק כמו כל אתר אחר, ומרבית הדברים שיש שם הם לא נוראים בצורה משמעותית. תחת לכל הדיפ וויב יש את הדארק וויב. שם הכל מתחיל להיות קריפי ולפעמים גם לא חוקי. עכשיו, גם לדיפ ולדארק וויב אפשר להיכנס על ידי דפדפן שנקרא תור. תור הוא דפדפן אינטרנט רגיל, שבסופו של דבר הוא מוצפן ואנונימי. זאת אומרת שמרבית הפעילות שתעשו שם תשכח. לדוגמה, כשאתם גולשים באתרים מסוימים שאתם לא רוצים שיופיעו בהיסטוריה שלכם, גועל נפש, בושה וחרפה, אתם הולכים לאינקוגניטו מוד. אז תור הוא דפדפן שעובד כמו אינקוגניטו מוד, רק שהוא הרבה יותר אנונימי ומאובטח. בכל מקרה, על מנת להגיע לאתרים מזוהים ודברים מוזרים בדיפ ובדארק וויב, תצטרכו את הדפדפן הזה שנקרא תור. אבל אם זה באמת שווה את הסיכון? לא נראה לי. למה? כי בואו נגיד שעכשיו אתם רוכשים משהו דרך אתר מסוים. אני לא יודע. כל דבר. מוצרי גיימינג זולים, משחקים, אתם עלולים להיות חשופים ליותר ויותר גנבות באינטרנט. אם ונגיד תרחשו משהו באחד האתרים שם ומישהו יגנוב לכם את הפרטים האישיים שלכם, כמו כתובת מגורים, פרטי כרטיס אשראי או חשבון פייפל, לא יהיה לכם אל מי לפנות, כי מרבית האנשים שיעשו לכם גניבה כנראה יהיו גם אנונימיים. בדארק וויב אפשר למצוא דברים אחרים לרכישה על ידי מטבעות מבוזרים, כמו ביטקוין לדוגמה.
זה מכיוון שהביטקוין נחשב למטבע אנונימי שאפשר לבצע איתו עסקאות בצורה מוסתרת. שם אפשר לרכוש כלי נשק, סמים ורוצחים שכירים. למרות שמרבית האתרים שפרסמו רוצחים שכירים היו לרוב אתרי סקם שגנבו את הכסף של מי שבאמת היה מתעניין בשירות שכזה. או, להבדיל מזה, גורמי משטרה פשוט התחזו לרוצחים שכירים והפלילו אנשים שמתעניינים בנושא הזה. סף לכל זה, אפשר גם למצוא שם סרטוני וידאו מוזרים שאתם לא באמת רוצים לצפות בהם, אלא אם כן יש לכם בעיות. לדוגמה, לפני כמה שבועות פורסם ב-ABC News שהמשטרה האוסטרלית עצרה 19 גברים שמכרו תמונות וסרטונים של התעללות פורנוגרפית בילדים שנחטפו. אותם תמונות וסרטונים נמכרו בדארק ווב. כמובן שאפשר למצוא שם גם מסמכים מזויפים, כי נגיד ועכשיו אתם רוצים להיות רופא או עורך דין מוסמך, ולא בא לכם לעבור את כל המבחנים והדרישות של האוניברסיטאות השונות, אז בעזרת ביטקוין תוכלו לרכוש תעודה מזויפת שנראית אמיתית לכל דבר. ושלא נדבר על אזרחות, כי בשנת 2017 היה אשכרה אתר בדארק ווב שמכר אזרחות אמריקאית לכל מי שמעוניין. עכשיו אני רוצה לספר לכם כמה סיפורים שמצאתי שנכתבו באתר רדיט ממשתמשים שגלשו בדיפ ובדארק ווב. אגב, חשוב לי לציין, אני לא יודע עד כמה הסיפורים האלה באמת אמינים, אבל תמיד זה כיף לדמיין, אז זרמו איתי, סבבה? היוזר אלקונה 231 כותב את המקרה הזה. בתאריך ה-13 בדצמבר של שנת 2020 יצא לי לגלוש בדארק ווב. וזה אחרי ששמעתי כל כך הרבה סיפורים נוראים על מקרים שקרו שם. אז הייתי חייב לברר בעצמי האם הדברים שקיימים בדארק ווב באמת נכונים, או שאולי סתם עובדים על כולנו. הורדתי את הדפדפן תור והתחלתי לחפש דברים ברשת. כמובן שמצאתי שם את כל הדברים הרגילים שתיארתי לעצמי שאני אמצא. מפגשי מין, עסקאות סמים ועוד ועוד. לאחר שעה שזה כל מה שמצאתי שם, הגעתי להבנה שאולי באמת צדקתי ושכל מה שקיים בדארק ווב זה רק דברים מהסוג הזה. לאחר סיור ארוך ומייגע ברשתות הקיימות, נתקלתי בלינק שנקרא The Night Watchman. חשבתי שאולי זה בחור שמספר סיפורים מפחידים, או שפשוט מטייל בלילות בעיר או משהו כזה. באתר היו 3 טאמבנלים שאפשר היה ללחוץ עליהם. בטאמבנל אחד היו זוג מבוגרים שנראו חמודים. בשני משפחה גדולה, ובשלישי בחורה צעירה עם כלב. לחצתי על הטאמבנל הראשון ולהפתעתי ראיתי וידאו שנראה כמו כל וידאו שמצולם דרך מצלמת אבטחה. היו 2 מצלמות, אחת בסלון ואחת בחדר השינה. כלומר, את האמת, זה היה די משעמם לצפות בזוג זקנים האלה, אבל מה ששמתי לב זה שמחוץ לחלון היה אור יום, שזה מוזר, כי איפה שאני גר בפילדלפיה היה 10 בלילה. מהר מאוד הבנתי שזה צולם כנראה בזמן אחר. מיד נכנסתי לטאמבנל השלישי של הבחורה שנמצאת לבד עם הכלב. גם שם הייתה מצלמת אבטחה אחת בחדר השינה שלה. זה היה קצת משעמם בהתחלה, עד שהיא נכנסה למקלחת והכלב פשוט ישב על המיטה. עכשיו לומר לכם את האמת, זה גירה אותי להמשיך ולהציץ. אבל אחרי זה הסתכלתי על המשפחה. הם היו 3 מצלמות אבטחה. אחת בחדר הילדים, אחת בסלון ואחת בחדר השינה של ההורים. השעה הייתה שעת לילה מאוחרת, ולכן הם כולם ישנו. לפתע, המצלמה נקטעה והודעה הופיעה מולי. בהודעה היה כתוב, במי תבחר. לא הבנתי כל כך מה אני אמור לעשות, אז פשוט לחצתי על הכפתור שהיה כתוב עליו, ביטול. ישר כשלחצתי עליו, הופיעה עוד הודעה, ושם היה כתוב, אם לא תבחר, אנחנו נבחר אותך. לא הבנתי כל כך מה הם רוצים ממני, אז בחרתי בבחורה שנראית לבד עם הכלב שלה. הודעה נוספת הייתה על המסך. הודעה על בחירתך, הוואטשמן בדרך לעבודה. רגע אחד, השרת של האתר קרס ולא יכולתי להיכנס אליו יותר. אחר יומיים, כאשר הדלקתי את המחשב, בדקתי מיילים, קיבלתי מייל מהוואטשמן. שם היה כתוב, הבחירות הושלמו. לא כל כך הבנתי מה קרה באמת, אבל לאחר מספר חודשים, נתקלתי בכתבות מאוד מטרידות. משפחה בת 6 נפשות נרצחו או התאבדו באוהיו. הסיבה עדיין לא ידועה למשטרה. זוג מבוגר מאירלנד נרצח ונחנת לתוך בומיה. למשטרה אין עדיין קצה חוט על המקרה. שתי הכתבות האלו היו מטרידות ביותר, ואני לא יודע אם זה מקרי או משהו שאני עשיתי. אבל בכל מקרה, אני מצטער על זה שנכנסתי לתוך הדארק ווב. הנה עוד סיפור מוזר מיוזר בשם LeftOS23. הוא אמר שהוא גלש בדיפ ווב באופן קבוע,
הוא אפילו הפך את דפדפן התור שלו לדפדפן הראשי שלו, שהאמת זה משהו שהרבה אנשים עושים כי זה סך הכל דפדפן. ואז הוא מספר, יום אחד קראתי בפורום מסוים על אתר שנקרא סימינות. איך שנכנסתי לאתר, היה שם מין משחק מאפן שנראה כמו מבוך. כשסיימתי את המשחק, האתר נסגר אוטומטית. באותו הרגע, חשבתי שזה היה סתם קראש ולא קרה משהו נוראי יותר מדי. כמה ימים לאחר מכן, הלכתי לאכול עם חבר בסניף של פייב גייז. כשחזרתי הביתה, קיבלתי אימייל מהאתר סימינות. כשפתחתי את האימייל, נכנסתי ללחץ. היה שם קובץ של תמונה. ומסתבר שמי שישב לידי וליד חבר שלי צילם אותנו וכנראה גם עקב אחריי. עד היום אני לא נכנס יותר לאתרים מפוקפקים. כמובן שהייתי צריך גם לעבור דירה ולהחליף מספר טלפון, כי אני לא יודע מה עוד יכול לקרות. היוזר DieWithMe41 כתב, זאת הייתה הפעם השלישית שאני פשוט גולש בדיפ ווב וטיילתי בין אתרים מסוימים משעמום. לפתע מצאתי אתר אינטרנט שכתוב שם לעיתונאים ואנשים חדשים בדיפ ווב. אז נפתח לי דף חדש שלקח לו קצת זמן להיטען, וזה כנראה בגלל האינטרנט האיטי שלי. באמת שתודה לאל על האינטרנט האיטי שלי. כשהדף סיים לטעון 20% מהתמונה שהייתה שם, מה שהצלחתי לראות זה היה אסיאתי שהראש נחרט מהגוף שלו. סגרתי במהירות את האתר, ועד היום אני חושב לעצמי מה היה קורה אם הייתי ממשיך לראות את כל שאר התמונה. עוד יוזר בשם קומפסקי כותב, אני מטייל הרבה ברשתות החברתיות ובכללי באינטרנט ושעות על גבי שעות בדיפ ווב. יום אחד גלשתי בדיפ ווב ומצאתי שם אתר בישול בשם נשים מבושלות. לכאורה חשבתי שזה באמת אתר רגיל לכל דבר או סתם בדיחה סקסיסטית. אבל כשנכנסתי, קלטתי שמדובר על אתר שמלמד כיצד לבשל נשים. אתר של קניבלים. אותי זה ממש לא הצחיק. כי בפורום היו כל מיני אנשים שכתבו שם איזה חלק הם היו הכי רוצים לאכול בגוף האישה. כמה יוזרים אמרו שהם היו ממש רוצים לטעום בשר של אישה כאשר היא בלחץ, כמו שעושים לפרות לפני ששוחטים אותם. יוזרים אחרים אפילו הביאו ערבוב של תבלינים שאמורים לתבלן את הטעם של הבשר. והדבר הכי מטריד שראיתי שם זה מדריך מקיף ממש, מאלף ועד תף, על כיצד לחתוך אישה בצורה מסוימת ולבשל אותה על אש נמוכה. כל זה כאשר היא עדיין בחיים. החלחלה שעלתה בי מהמחשבה שאולי באמת קיימים אנשים בעולם שמסוגלים לחשוב על דברים כאלה ולעשות את זה, הטרידה אותי לאורך זמן. אין לי ספק שהאינטרנט הוא מקום הזוי, אבל אנשים יכולים להיות הרבה יותר הזויים. אז תנסו להימנע מהדארק או הדיפ ווב. בכל מקרה, עד לכאן הסרטון של היום, אני מקווה מאוד שנהניתם. אם לא נהניתם, שלחו לי הודעה פרטית באינסטגרם, ואני אדאג לחסום אתכם. יאללה ביי.